היי, שוב שלום, כאן עודד שובל, אנו בשיעור מספר 2 מתוך פרויקט של 20 עד 30 שיעורים אשר יעלו לרשת. אנחנו רוצים להזכיר לכם, תטיילו באתר אלבריה, יש כאן אינספור מאמרים כאמור, הדרכות וידאו, סקירות וידאו, כישורים מעניינים שיוכלו לעזור לכם והגיגים. לאלו מכם אשר רוצים לקבל מידע שוטף מאתר אלבריה, אתם כמובן מוזמנים להירשם לאתר. אנו מתחילים שיעור מספר 2. בשיעור הקודם דיברנו באופן כללי על שוק המתח, כיצד הוא עובד. אנחנו, יש לנו עוד נושאים רבים לדבר עליהם, לפני שבכלל נגיע לניתוח טכני. כאשר צמד מטבעות יורד או עולה, כאשר אנו נמצאים בעסקה מסוימת, עסקת ירידה, עסקת שורט או עסקת עלייה, עסקת לונג, חשוב מאוד שנבין למה צמד מסוים יורד. כאשר אני שואל את השאלה הזאת בקורסים, התשובה הראשונה כמובן, בגלל שככה קורה במדינה הזאת, וככה קורה במדינה הזאת, וככה קורה בעולם. מבחינתנו אין קשר בכלל, וזה גם לא מעניין אותנו. לנו יש עניין לא להיות חשופים למה שקורה בעולם, לחדשות, למידע, ולכל מיני טיפים וזרימות מידע שנקבל באימיילים על העומד לקרות בשוק. זה רק יטריד אותנו, זה רק יבלבל אותנו, ולחד משמעי רעשים שהנטייה שלנו היא להתעלם מהם. בשוק המתח, לפני שאתם נכנסים ולאחר שהבנתם את השוק הזה, אתם צריכים שתי דברים מאוד מאוד חשובים לרכוש. א', סבלנות, לא למהר להיכנס לעסקה, להבין למה נכנסים לעסקה, מה השיקולים בעסקה, אבל כאשר נכנסנו לעסקה אנחנו צריכים סבלנות. תנו לעסקה לעבוד. רוב הפעמים שתיכנסו לעסקה היא מעט תפעל נגדכם. כאמור, כשאנחנו מעריכים כיוון מסוים בצמד מסוים, וכמו שהזכרנו בשוק המתח אפשר להרוויח גם בירידות וגם בעליות, אנחנו חובה עלינו להבין למה צמד מסוים יורד או עולה. לא למה מסיבות כלכליות כאלו או אחרות, אלא למה לדוגמה הצמד יורו דולר ירד, הכוונה האם הוא ירד בגלל שהיורו חלש אל מול המטבע המשני, אל מול הדולר, או בגלל שהדולר חלש, שהמטבע המשני יותר חזק מהמטבע הראשי, וזה יותר יוצר את אותה ריאקציה של ירידה. בעלייה לדוגמה, אנו נוכל לומר שהיורו דולר עולה בגלל ש, או שהיורו חזק מהדולר והוא גורם לצמד הזה, ליחס לעלות, או שהדולר חלש יותר מהיורו שגורם את אותה ריאקציה. המצב האידיאלי בשבילנו להיכנס לעסקה, לדוגמה עסקת שורט, היא ששתי הפרמטרים האלה משתלבים ביחד, לא או, אלא ביחד, ואז לקבל את העסקה הטובה ביותר בשוק. אם אנחנו רוצים עסקת שורט על היורו דולר שהוא ירד, האידיאלי בשבילנו שלמעשה נאתר מצב שבו גם היורו חלש וגם הדולר חזק, ואז העסקה שלנו תספק לנו יותר עוצמה, יותר פיפסים, בזמן יותר קצר. לכן, לפני שאנחנו בכלל מדברים על מערכות מסחר וגודל פיפס ומינופים, חשוב מאוד להבין שאתם חייבים להבין למה דברים קורים בשוק. זה לא מספיק להיכנס לעסקה ולומר הנה יעבדה לי והרווחתי, ולעשות את אותו דבר אחר כך ואז תפסידו. אתם צריכים להבין למה קורים דברים בשוק הזה, כי זה ישליך לכם גם על עסקאות נוספות שאולי תרצו להיות בהן. לכן ההבנה של סיבה ותוצאה היא מאוד חשובה בשוק הזה. כאשר יורו דולר יורד ואנחנו נגיע למסקנה שהוא יורד דווקא בגלל דולר חזק, אנחנו נצטרך להבין שאם הדולר חזק הוא יהיה חזק בעוד אגפים. לדוגמה, גם מול הסטרלינג דולר הוא יכול להיות חזק, זה יכול להוביל גם לירידה של הסטרלינג דולר. אם דולר חזק, הוא יכול להוביל לירידה גם של האוסטרלי אל מול הדולר, כי הדולר חזק, המטבע המשני חזק. מטבע המשני חזק גורם לראשי להיראות חלש ביחס אליו. אבל מי יהיה יותר חלש ביחס אליו? איזו היא העסקה הטובה ביותר שנבחר? זה כבר עניין אחר, ואת זה אנחנו נצטרך ללמוד ולהבין. לכן, כלל חשוב בשוק המתח זה להבין למה דברים קורים בשוק.
מדוע צמד מסוים עולה או עשוי לעלות, או מדוע צמד מסוים עשוי לרדת. הרי בסופו של דבר, בכל יום קורה דבר אחד בשוק המתח, או שהדולר מתחזק במרב האגפים, או שהדולר נחלש במרב האגפים. ואם זה קורה, זה יש לזה השלכה על מרב צמדי המטבעות בשוק. באותה מידה נוכל להגיד את זה גם על היין היפני, שאם הוא מתחזק, הוא יתחזק מול כל צמדי היין, קנד יין ירד, יורו יין ירד, פרנק יין ירד, מכיוון שהיין היפני חזק. אם היין היפני חזק, הוא יהיה חזק, כאמור, בכל האגפים. אנחנו צריכים להבין למה קורים דברים בשוק. דבר נוסף שנצטרך להבין, זה מי הם המטבעות הדומיננטיים בשוק הזה. מי הם אלה שלמעשה יש להם השפעה החזקה ביותר בשוק. השוק הזה למעשה נע מעבר לניתוח טכני ששם נתמקד וזה הבסיס לעיקר ההחלטות שלנו, אבל השוק הזה נע בין אופטימיות לפסימיות. מה קורה שבעולם יש פסימיות? לדוגמה, הבורסות יורדות. מה קורה בשוק המטבעות? מה קורה שהעולם אופטימי? צורכים, יש יותר צריכה, בורסות עולות, מטבעות הסחורות עולות. איך זה משליך על הדולר? את כל הדברים האלה אנחנו נלמד להבין במהלך כל הסשן הברומזי של ה-20-30 קורסים, שיעורים, על מנת שלא רק נבצע החלטה מושכלת, אלא ננסה לבצע את ההחלטה הטובה ביותר לתקופת המסחר שבה אנו למעשה נסחור, אם זה על בסיס יומי, קצר טווח יותר וכדומה. רק לפני כן, בואו ננסה טיפה להכיר את מערכת הגרפים. כל בית מסחר ששם אתם תרצו לסחור, וגם על זה נדבר, יספק לכם מערכת גרפים. אני עובד עם מערכת גרפים מאוד פשוטה שקוראים לה נט דניה. לא צריך לעשות לוגין, יש לכם אפילו אצלנו באתר לינק ישירות למערכת נט דניה, לגרפים בזמן אמת. אתם לא צריכים לעשות שום לוגין, פשוט לוחצים על הלינק ומקבלים את מערכת הגרפים הזאתי, כאשר ברירת המחדל שעולה היא היורו דולר. אם תקישו על אינסטרומנט, ייפתחו לכם צמדי מטבעות, אלה למעשה מרב צמדי המטבעות שבהם אנו סוחרים, אלה אותם מטבעות ראשיים או עיקריים, אבל תוכלו ללחוץ על מור אינסטרומנט ולמעשה להגיע לכל צמדי המטבעות בעולם, כולל כמובן לשקל הישראלי שנמצא כאן. צ'ארט טייפ, סוג הגרף. היום מקובל מאוד בעולם, בעולם המערבי לפחות, אבל בכלל רוב העולם עבר לתצוגת נרות יפנים, שגם עליה נדבר במהלך הפרויקט הברומזי שלנו. אבל יש את התצוגה המערבית, ההיי-לואו, המסורתית, ותצוגת גרף קו, אשר משקף לנו מחירי סגירה, וגם על זה נצטרך לדבר מהי מחירי סגירה ומהי מחירי פתיחה, והכן ביקר מחיר במהלך אותו יפנים. שעת מסחר, יום מסחר וכדומה. אבל זה לשיעורים טיפה מתקדמים יותר. כאן נוכל לראות את טווח הזמן בהם אנחנו סורקים את הגרפים. לדוגמה, אם נקיש על 1, הכוונה 1 hour, הכוונה תהיה שכל נר, מכיוון שכרגע אנחנו בתצוגת נרות יפנים, כל נר משקף שעת מסחר, שעה עגולה. כחול בדרך כלל משקף עלייה, יש כאלה שאוהבים שהעלייה מתאפיינת בצבע ירוק, אבל זה באמת בחירה שלכם, וברוב העולם ירידות מתאפיינות על ידי צבע אדום. אם נבחן נר מסוים, אנו נוכל לומר שבמהלך השעה העגולה, הנר השעה פתחה כשהמחיר היה כאן, והיא סגרה כשהוא היה כאן. במהלך אותה שעה ביקר המחיר כאן וכאן. זאת אומרת, ייתכן שהמחיר קודם כל פתח פה וקודם כל עלה, אחרי זה ירד ואז חזר וסגר פה. זאת אומרת שהנר שלנו מתאפיין במחיר פתיחה, מחיר סגירה במהלך אותה שעה, ומחירים שבהם היינו, ואלה אותם פתיליות, אותם וויקים שאנו רואים כאן מחטים מעבר לגוף הנר. במידה ונבחן גרף יומי, אנו נוכל לומר שכל נר משקף יממה שלמה, 24 שעות, נוכל לבחון נר
במהלך יממה, ונוכל לומר על הנר הזה לדוגמה, שהוא פתח בנקודה הזאת, סגר בנקודה הזאת וביצע במהלך אותו יום את כל הירידה הזאת, ובמהלך היום הוא ביקר טיפה פה למטה היכן שהמחת הזאת, וביקר מעט כאן למעלה היכן שהמחת הזאת. באותה מידה נוכל לבחון גרף גם במהלך 15 דקות. תקבל בדיוק את אותה הבנה, אבל שעת ההסתכלות תהיה לנו מאוד מאוד חשובה. אתם רואים שב-15 דקות דברים נראים מעט מלחיצים ומעט מפחידים עם הקפיצות, אבל זה לא צריך להטריד אתכם. בדרך כלל זה לא ככה בשעות המסחר, זה תלוי בתקופות המסחר, והשאיפה שלנו יותר להסתכל על גרף יומי. לדוגמה, אתם תראו כאן שבמהלך היום הזה, במקרה, זה מהלך יציאה לחגים הנוצריים, השוק פתח וסגר בדיוק באותה נקודה. הוא עלה מעט, הוא ירד מעט, אבל בסופו של דבר הוא סגר באותה רמת מחיר. על נרות יפנים אנחנו נדבר לחוד. אבל זה מעט על כיצד בוחרים את צמד המטבעות במערכת הגרפים. סוג הגרף, טווחי הזמן של הגרף. באזור הזה, Studies, יש לנו כאן המון כלים טכניים שאנחנו נלמד להכיר לא מעט מהם. וכאשר נרצה להגדיר רמות של קווים, איך למתוח את הקווים, אנחנו נעשה את זה באזור הזה, ונלמד להגדיר את ההגדרות שנעבוד איתם ונשמור אותם במערכת הגרפים. זה כבר לשיעורים מתקדמים יותר. תודה רבה לכם ובהצלחה.